תרגיש נוח, תרגיש חופשי. נכנסה אלינו עכשיו, נכנסה אלינו פשוט עכשיו לאולפן, מישהי שאני לא מכיר אותה באופן אישי, אבל היה איזה סרטון ויראלי שלה ברשתות, אני לא יודע אם ראיתם, שבא איזה כתב ערבי ואמר לה שהתברר שהיא גרה בעיר העתיקה בירושלים, ואז הוא אמר לה, גם אני גר, אני שכן שלך, אני גר על זה, אז הדבר הראשון שהיא אומרת לו, תגיד, אתה מוכר את הבית? נכון? זאת את. כן, כן. איך קוראים לך? שיבת ציון. שיבת ציון. וואי, איזה שם. הדתייה במקור? כן, כן. לא, זה היה בדיחה. שם כזה זה רק דתייה. מה קורה? ברוך השם. מה המצב בעיר העתיקה? בעיר העתיקה עכשיו קצת רגוע, כי עיד אל-פיטר, אז עדיין נוסעים, אבל עדיין יש בלגן, מהומות כל ערב. כל ערב מהומות? כן. כי פחות מדווחים על זה. נכון, כי עכשיו זה התפתח לכל הארץ. אני אמרתי כבר מזמן שהשולט בהר, שולט בארץ. לא אני אמרתי את זה, כן? אורי צבי גרין. נכון, אבל אני מאוד מאמינה בזה, שברגע שיש מהומות בהר הבית, שזה הלב שלנו, ואנחנו מזניחים את זה, והממשלה לא מטפלת, ומכילה, מכילה, מכילה, רק עניין של זמן שזה יתפשט וזה... את עולה להר הבית? אני לא עולה כרגע. אבל אני חושבת שזה מותר וצריך. עליתי כשהייתי קטנה, אבל זה כל מיני עניין של בירוקרטיות הלכתיות כאלה. אז... יהודים עולים בימים אלה להר הבית? לא, בימים אלה סגור. הר ליהודים כבר שבוע ומשהו. שיהודים לא יכולים לקיים את חופש הפולחן שלהם בהר הבית. בגלל שממשלת ישראל נכנעת לטרור. בדיוק, ממשלת ישראל נכנעת לאלימות בהר הבית, אז היא נכנעת גם לאלימות בדרום תל אביב, היא נכנעת לאלימות גם בלוד ובחיפה ובכל מקום. זה מתחיל בהר הבית ו... נכון, בישראל מי שחזק מקבל, מי שדורש ונוקט באלימות בסוף מקבל, ואלה ששומרי חוק בסוף נפגעים. זה כמו ירושלים, זה כמו לב, כאילו, כמו באיברים שלנו, כל איבר הוא יהודי. עין זה עין... השפתיים. חרמון זה העיניים של המדינה, ירושלים זה הלב. הלב הוא מזרים את הדם לכל האיברים, אז ככה זה ירושלים. לא, זה גם לא רק הלב, יש פה גם איזושהי אמירה סמלית. אנחנו מדברים פה על ירושלים כסמל. ברגע שפוגעים שם, זה מקרין על כל הארץ, אין ספק. עבירה גוררת עבירה, אני מסכימה. קל בחומר. ממקום למקום, ואנחנו עוד לא גמרנו. אם לא נשים לזה טוב, יש הראשון לציון, הרב הראשי לישראל, הרב יצחק יוסף, אומר, אזרחי ישראל החפים מפשע מותקפים על ידי ארגוני טרור. אדם אמנם חם, הלב סוער, המראות קשים, אבל אסור לנו להיגרר לפרובוקציות ולפגיעה באדם או ברכוש. על פי תורת ישראל אין שום היתר לקחת את החוק לידיים ולפעול באלימות. יש להותיר את מלאכת השבת הסדר על כנו לידי משטרת ישראל, שזהו תפקידה. עלינו להיות אור לגויים ולא חלילה להפך. מה את אומרת על זה, שיבת ציון? זה יפה מה שהוא אומר, אני גם מכבדת רבנים, אבל זה יפה במצב אידיאלי שזה באמת מה שקורה, אבל המצב עכשיו שהמדינה והממשלה וה... משטרה לא מבצעת את תפקידה. אני ראיתי דיווח שברגע שהעיתונאים הלכו, יצאו הפלוגות מגב מלוד, אולי הם חזרו לקומי אורי ביצר, כי שם באמת יש מלא בלגן שצריך לטפל בו כנראה. אבל נכון, אני לא חושבת שזה תפקיד שלנו לקחת את החוק לידיים, אבל אני יכולה להבין את זה. אנחנו כבר חודש בבלגן מטורף, אנחנו סופרים את מתינו, כבר כמה ימים של לחימה בעזה, והכוח שהם לא מורתע, הם לא מפסיקים. איך זה הגיוני? למה אנחנו לא מחסלים אותם? למה לא חיסולים ממוקדים? תוקפים מבנים. איפה, בעזה? כן. לא, מנסים. עושים. זה גם. כן, אבל היינו צריכים לעשות את זה 15 שנה קודם, כשהיינו כבר בתקופות הראשונות. כל הזמן מכילים, מכילים. הקונספציה שלנו, קונספציה של יום כיפור, זוכים המילה המפחידה הזאת, הקונספציה שלנו כושלת משנות ה-90. הלכנו לפן הכל פעם, אם נוותר, הם יהפכו להיות שוודים או נורווגים או משהו כזה. זה לא קורה, צריך להבין שאנחנו במזרח התיכון, והמזרח התיכון יש לו חוקים משלו, זה לא החוקים האירופאים, ולצערי כל הוגי התוכניות האלה תמיד באים מרעיונות אירופאים. כמה אנחנו יכולים לקבור את מתינו? כמה? לצערי... כמה? רק היום, עוד ועוד ועוד, ושום דבר לא... אין ספק.